הסיפור אשר לא יאמן על ברי הרזה וסיסי השמן הצמד שנפל מעל בינת הבידור ישר לתיאטרון הרצח והכדור כששייקספיר הזקן ראה את זוג בניו חזר אל תוך הקבר בגופול זנב הודה בעדיפות של תיאטרון החיים ונהיה לו קצת עצוב בלתי נעים 500,000 שחור משחור תמות פה כמו כלב חיים או כסף, נא לבחור תקשיבו לסיפור אשר לא יאמן על בני הרזה וסיסי השמן כיצד הם נלכדו במנגנון הגבייה אשר הופך נשום חי ונושם לגבייה בשביל 500,000 ללא פקידי שומה מקריב הבן אדם את הגוף ואת הנשמה ניצב מול הסכין והאקדח משתיק הכל הכסף כידוע כל יכול 500,000 שחור משחור תמות פה כמו כלב חיים או כסף? נא לבחור